כ-45 אחוזי צפייה, זה הרייטינג, לא זכו טקסי הזיכרון והעצמאות הממלכתיים בערוצי הטלוויזיה. הטקסים שודרו בשידור חי בערוצים 1, 2 ו-10. מי שרצה לצפות בטקס או אירוע שאינו ממלכתי, לא יכולה לעשות זאת. ערוצי התקשורת בחרו לשמר את הקונסנזוס. הערוץ הראשון כבר העז בעבר לשדר גם טקסים אחרים, אך בעקבות תרעומת החליטה מועצת הרשות כי תשדר טקסים ממלכתיים בלבד. ומה עם הערוצים המסחריים? תקנות הרשות השנייה לטלוויזיה ולרדיו לא מחייבות לשדר דווקא את הטקסים הממלכתיים. בחוק יום הזיכרון נכתב כי "תוכניות השידורים יביעו את ייחודו של היום". אז מדוע אם כן בחרו שלושת הערוצים הנצפים בישראל להעביר את הטקס הממלכתי בלבד? מהרשות השנייה נמסר כי בחירת תכני השידורים בימי הזיכרון והעצמאות נתונה לשיקול דעתם המקצועי והבלעדי של עורכי התוכניות אצל הזכיינים השונים.